כולם יוצאים לשחזור. רומן יוצא למשימת חייו. הוא מאמין שהוא הרוצח, והוא הולך לשחזר ולהראות משהו שאין לו עליו כל מושג, ובתקווה לעשות זאת כל כך טוב עד שיקבל הקלה בעונש. הרי כך הבטיחו לו ארתור והחוקרים. הבה ונראה כיצד הופך השחזור לבדיחה עצובה. רומן הוביל את חוקריו אל המקלט שבו עבד, ומשם המשיכו אל זירת הרצח. אל רומן קשור באזיקים הבלש ראובן אזולאי, ולידם צועד אנטולי, קצין דובר רוסית, השואל את רומן שאלות, ובעת הצורך מתרגם לעברית עבור השוטרת המגלמת את העיר. מסביבם בלשים וקצינים רבים שאף אחד מהם איננו מכיר את זירת הרצח, למעט מנהל השחזור ניצב משנה אברהם שי. כולם עולים במדרגות מכיוון המקלט, וזו כבר השגיאה הראשונה של רומן. תאיר לא הגיע מכיוון המקלט. ואז דיברנו כזה, אז ראינו את ילדה, ילדה שאני ובר ואריה לא מכירים אותה אפילו. נמוכה, לא יודע בערך באיזה גובה, אבל הייתה נמוכה. חומה, בחומת אור, וג'קט, נדמה לי שחור. עוברת פה, ואז עשתה לדני שלום, כאילו שלום, נראה לי איזה נשיקה קטנה על הלחי. המשיכה ללכת לכיוון השירותים של, כאילו, מדרגות. וצעקה משהו למישהו במסדרון הזה, זה משהו מצחיק, והמשיכה לעלות במדרגות. תאיר עלתה במדרגות כשהיא מגיעה מכיוון חדר המורים, עליו הצביעה בעדות מצולמת התלמיד עין, שהיה האחרון שראה את תאיר לפני שנעלמה, וסיפר שהתמקד בה כשהיא התחילה לעלות במדרגות, והדגיש בעדות כתובה שאף אחד לא הלך אחריה. בזמן שהתרכזתי בה, במפורש אני אומר, שלא ראיתי מישהו אחר הולך בעקבותיה. לפרקליטות יש בעיה ענקית. האחרונים שראו את תאיר עולה לשירותים לא ראו אף אחד הולך אחריה. ההודעות והשחזור עלולים ליפול, וכל התביעה עלולה להתרסק. הפרקליטות חייבת להסביר את הפרדוקס לבית המשפט. התובעת תפנה את השופטים לתמונה ממקום אחר, ויחד עם עד התביעה הראשי, רב פקד יורם אזולאי, יוליכו את בית המשפט שולל כשאזולאי יעיד שהתלמידים לא יכלו לראות את העיר בגלל הצמחייה שמסתירה את המדרגות. אבל התלמידים היו במקום אחר. הם היו מול המדרגות, והם דווקא כן ראו את העיר עולה לבדה.